והרבה אנשים שאין להם אנרגיה, שהם מרגישים עייפות, תשישות, וששום ויטמין כבר לא עוזר, אלא שחרור פנימי עמוק. שמי יוליה בורחוביץ', אני בעצם עוסקת בריפוי. אני מומחית לתת מודע ולריפוי אנרגטי, ומלווה אנשים בתהליכים של שחרור פנימי עמוק, העצמה אישית. אני מטפלת גם בדברים שקשורים לגוף הפיזי, זאת אומרת מחלות כמו בלוטת התריס בלא מאוזנת, כמו ענייני עיכול, לרוב כאבים שחוזרים על עצמם, שאדם כבר לקח מלא תרופות, מלא טיפולים אלטרנטיביים וזה לא עזר, אז בעצם אנחנו נכנסים קצת יותר לעומק, לרמה של תת המודע, ומשם מגיע הריפוי. סוג נוסף של אנשים שמגיעים זה אנשים שיש להם עניינים ברמה של הנפש, כלומר אנשים שקשה להם לוותר רגשות, אנשים שהם עם חרדות, עם פחדים, עם כעסים, עם התפרצויות כעס, בין אם זה הורים לילדים או בין אם זה אנשים שעוד לא נכנסו לחיי משפחה, וגם לפעמים נוער וילדים, וגם אנשים שמחפשים את הייעוד שלהם, את המימוש שלהם, שמחפשים את עצמם, איך לבטא את עצמם בחיים בעולם, והרבה אנשים שאין להם אנרגיה, שהם מרגישים עייפות, תשישות, וששום ויטמין כבר לא עוזר, אלא שחרור פנימי עמוק. סשן כזה בעצם מכיל כמה רבדים. אני משתמשת גם בריפוי אנרגטי, שזה הילינג ורייקי, זה ריפוי באמצעות אנרגיה, וגם באמצעות כניסה לתת המודע, שזה קורה על ידי דמיון מודרך. לרוב הבן אדם שוכב, אני מכניסה אותו להרפאיה עמוקה, ובעצם אני מתחילה להיכנס לאותם הסיטואציות שחסמו אותו בחיים, שבהם הוא הרגיש כאב, כן? מול אנשים מסוימים בחיים שלו, ולאט לאט אנחנו עושים את השחרור. יש מצבים מיוחדים שאני גם עושה ריפוי בקול, זאת אומרת צריכים להוציא בכי, צעקה, צחוק, משהו, וגם מגע. זאת אומרת אני משתמשת בכל הכלים שיש לי, כדי שהבן אדם משתחרר והתדר שאליו הוא מגיע, שהוא יישאר גם.